כאבי הלב ומנת חלקי. בחרתי בהם ביום שאהובי ציווה עליי לעזוב הכל למען האש הסודית שברשותו. ואני הסכמתי מרצון שיובילן יד קלות למקום שבו עובד באהבה. ישוע, Jésus, gloire à la Sainte Trinité, consubstantielle, vivifiante et indivisible.
maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Thank you.
תבורך אלוהי, ושכל הבריאה תהללך. כיצד אוכל להודות לך על כל החסדים שהענקת לי, ועל הראשון שבהם, שקראת לי וביקשת ממני להיות נזירה? לכן לא הבאת אותי למקום שבו נזירות רבות, שבו לא יבחינו בנחיתותי, אלא הבאת אותי הנה, למקום שבו אנו כה מעטות, ושבו ניתן לראות למרחוק את עוני. כדי שאוכל לפקח טוב יותר על עצמי, העלמת כל אפשרות לחטא מסביבי. בחרתי להיות נזירה מיום שהדהד בי קולו של האלוהים. כמו הקול ששמעו הנביאים, כמו הקול שציווה על אברהם לך לך. ואני הלכתי מהבית אשר אהבתי. מאוהבת עד ייאוש הגעתי למנזר, כולי חרדות שמא לא אתקבל, שמא לא אצליח לחיות לפי דרישתו של האלוהים עד הקטן שבפרטים. האם אצליח לאהוב כמו שהוא אוהב אותי? בעולם הזה, כשמישהי עומדת להינשא, היא יודעת מי הוא החתן, מהם נכסיו ומהן מעלותיו. ולנו הארוסות, מה ידוע לנו לפני ליל הכלולות? מי הוא אביו? לאן יוליכני? אלו אוצרות מובטחים לי, כיצד אוכל לספקו? אהבה שאין לתארה במילים, כיוון שחוטאת אני, איני ראויה להתפלל אליך, אך ביכולתך לעשותני ראויה לאהבתך. את גופי שלי אני נותנת לך, הנה בשרי, הנה דמי. Brachte Maria die Botschaft und sie empfing vom Heiligen Geist. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. So wie stau się ciało zamieszkało między nami, święta Mario, Matko Boga, Módl się za nami grzesznymi teraz, w godzinę śmierci naszej. Amen.
לא חיפשתי במנזר חיים קלים. ידעתי שנכונו לי מאבקים. אם לא אלך כנגד רצוני, אם לא אמחק את עצמי, נפשי לא תוכל להמריא לאלוהים, ורגליי תישארנה דבוקות לאדמה, יצוקות מעופרת. ככל שהעולם הזה מתרחק ממני, כך אני מרגישה יותר שמחה וקלילות. Avons appris du Sauveur et selon son commandement nous osons dire Que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. Et avec votre esprit. Le corps du Christ. Amen. Le corps du Christ. Amen. Le corps du Christ. Le corps du Christ. רק אם את מוכנה לתמורה פנימית, קבלי לתוכך את לחם הקודש. ישוע אינו רוצה לפגוש אותך בשכלך, אלא בליבך. הוא רוצה את אהבתך כפשוטה. פתחי לו את הדלת. היכנסי עמו בשקט לאינטימיות בוטחת. כיוון שהוא נותן לך את עצמו בשלמות, מסרי את עצמך ללא גבולות. גם אם אינך מרגישה דבר. Le corps du Christ. Amen. Le corps du Christ. Amen. להשתתף בגופו ובדמו של ישוע, פירושו להסכים לחילופין בין חיי לחייו. הוא נותן לי את עצמו בשלמות, ומצפה שאתמסר אליו בהדרגה, עד שיעשה בי כרצונו, ויוליך אותי בדרך שאיני מכירה. איני יודעת לאן, איני יודעת מה יעשה בי, אך אני מסכימה, כי זה הוא.
voici que le fiancé arrive au milieu de la nuit. Veille dans la prière, ne te laisse pas appesantir par le sommeil pour ne pas être livré à la mort et voir devant toi se fermer les portes du royaume. Mais écris-toi debout et pleinement éveillé, saint, saint, saint es-tu, Seigneur mon Dieu, par les prières de la Mère de Dieu, aie pitié de nous. J'ai dit que cette parole sur Marie, tout ce qui alourdit et gêne la marche dans ce sens, c'est-à-dire dans le sens d'entrer dans le pays de l'amour, doit être supprimé. Et dans l'évangile d'aujourd'hui, le Seigneur nous parle que pour entrer dans la vie, si tu veux entrer dans la vie, il vaut mieux supprimer un œil, supprimer une main, supprimer un pied. Avignon. Ve alte vienu lidem saior, kilim razenum in hara, kilimera amalaha, hagevura beatiferet, les olmes et olamines. Amen. Le 1er novembre 1950, en l'étape où l'univers entre dans la seconde partie du XXe siècle, sept pèlerins, au cœur d'un groupe d'une trentaine de personnes, reçoivent une intuition en leur cœur. À l'écoute de la voix de sa sainteté, le pape Pie XII, proclamant solennellement sur la place Saint-Pierre la foi de l'Église en l'assomption de la Mère de Dieu dans la gloire du Père, ensemble, ils décident de mettre en œuvre sans tarder ce qu'ils appellent le projet de la Vierge. Simultanément, il va naître dans l'Église une famille spirituelle nouvelle, particulièrement consacrée à la Vierge. Car la vocation de la Vierge est celle-ci, se laisser consumer par l'amour durant toute sa vie.
Marthe Robin, la sainte de Châteauneuf, disait « Vos monastères sont des déserts d'amour. » Oui, soyez tellement heureux de recevoir l'élection d'amour de votre Père au nom de toute l'Église, au nom de tous les hommes qui connaissent si peu à quel point est vraie la parole de Jésus, le Père lui-même vous aime. الو مين بيحكي؟ رائد ابو اشرف كيف انت؟ كيف الوضع؟ ماشي هذا شوي في مظاهرات يعني مظاهرات بس؟ فيش مشاكل؟ لا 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 بس هيك هتافات في الشوارع وين اي مكان؟ في كل مناطق في كل غزه في بس في بيضربوا في رفح الحين في يهود يعني بالطياره بيضربوا عليهم برفح؟ اي مكان تاني؟ بس رفع هالجهد وفي نت سريم هذا ذات المشاكل النت سريم اليوم؟ في بس مش كثير اشي بسيط يعني اشي بسيط الصبح كان في شيء؟ لا الصبح لا بس كله بعد الجمعة Hallelujah.
Alléluia. Shalom. Shalom. אני קוראת, אתן שומעות. מזמור לדוד. אדוני רואי לא אחסר, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק למען שמו. גם כי אלך בגי צלמוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי, שבתך ומשענתך, המה ינחמוני. תערוך לפניי שולחן נגד צורריי. קשה, קשה. לאט לאט. מזמור לדוד. מזמור, נכון? תהילים, מזמור. אדוני רואי, רואה, נכון? גי צל מוות. יש אור, ופה צל. צורריי, צורר, צורר זה מישהו שהוא אנטי, הוא במלחמה איתי. אם עכשיו בירושלים יש מוסלמים ויהודים, הם צוררים. המוסלמים צוררים של היהודים, היהודים צוררים של המוסלמים. מספיק. זה קשה. שעון. מה השעה עכשיו? מה השעה? תשע. נכון? תשע. עוד שעה? עשר. נכון? השעה? עשר. סליחה, מריאליד, מה השעה? סליחה, מריאליד, מה השעה? השעה עשר. באיזו שעה אתן קמות? אני קמה בשעה שש. ארבע. ארבע. מספיק, שש. ארבע חושך. בשש רואי קם, אמא, אני רוצה חלב. מה אתן עושות בשעה חמש? אנחנו מתפללות. יופי. בתה. אנחנו מתפללות בתה. מצוין. ובשעה שש? אנחנו מתפללות גם. גם, אוקיי. בשעה שש גם מתפללות בתה. ובשעה שבע? אנחנו מתפללות אנחנו מתפללות בכנסייה. יופי. יופי. שמונה? שמונה וחצי, בסדר? אנחנו אוכלות פירות. יופי. ובשעה 12? אנחנו לעבוד. אנחנו עובדות. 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 איפה אתן עובדות ב-12? בתא. אולי במטבח? במטבח, נכון. אני עובדת באוניברסיטה, אני עובדת בבית חולים, נכון? אתן עובדות במנזר, נכון? אתן עובדות בתא, קרנקה, אתן עובדות בחנות, במטבח, נכון? אני נוסעת ללונדון. בסוף אוקטובר. למה? כי
כי אני אוהבת לטייל, ובישראל חם, חם, חם. רעש, נכון? בלגן. אני רוצה קצת, קצת לונדון. את רוצה, מריה ליד, לנסוע איתי ללונדון? לא. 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 לך טוב בבית שמיים. לאן את, פלורנס, רוצה לנסוע? אני רוצה ליאן? לנסוע. לנסוע, לנסוע ל... נורווגיה. מצוין, לנורווגיה. קר. אני רוצה לנסוע... משוויץ. לשוויץ. אני רוצה לנסוע לשמיים, לאלוהים. לאלוהים. יופי. אני רוצה לנסוע לשמיים. את רוצה להיות אסטרונאוטית. זה מה שאני רוצה. אבל לא, לא, סתם. לשמיים. לשמיים. מספיק. Tu sais mieux que t'as nos âmes, que tu sais revenir, tu sais, tu conçus ton esprit. Réjouis-toi, confrère, car ta loi fait mes délices. Honte ce perte qui m'acclame et les mensonges. Moi, je médite sur tes préceptes. Que tes fidèles se tournent vers moi, ceux qui savent ton témoignage. Que mon corps soit impeccable en tes volontés.
חסד עשה עם יהוד מלכותו כאשר הביא אותי הנה. מה שנותר לי לעשות הוא להתרחק מעצמי. עליי להיוולד מחדש, כי לא אני הוא המקור של עצמי, אלא האלוהים. לשם כך עליי לוותר על השאיפות הרגילות של בני אנוש, גם היפות ביותר. לוותר על הרצון להקים בית, משפחה. לוותר על פרי בטן. זהו מחיר כבד אך הכרחי, כדי שהאישה האמיתית שבי תצא לחופשי. סאו או בדו מסאו? אמתה? שהוא כיף כיף בתיירת? בסווינת תיירת, יעני... אהה. אהה. עדש מרוחין רחו לאורדון? احنا منسلي منسلي بالمحبه منسلي عشان كل الناس اللي بيعيشوا بهذا الارض بيعيشوا بالسلام وبالمحبه خلاص חוזרת במינפוח, אני בשקט. זה רק אם יש אנשים, אני מסביר לכם מה החיים שלנו. אבל חוץ מזה, אנחנו בשקט. בשנייה. יאללה. בשנייה. תודה רבה. תודה לכם. גם לכם, תהיו נעים. מה רצית להראות לי, שירה? אזור. מה את רואה שלי? זה משה בטבע. וגם זה אמא שלו מחזיקה אותי. אולי זה סיפור אחר. לא, או צ'ק, או מזמן. תודה רבה. תודה רבה לך, תתחדשי. תודה רבה. להתראות. מישהו שאל אותי אתמול, אתה באמת חושב שאפשר לעזור משהו בכל התפילות? הבעיה היא שכל כך הרבה אנשים משתמשים בתפילה בתוך הסיטואציה הזאת כמו איזה כוח הפוך מכוח של שלום וכוח של אהבה. עכשיו שמעתי את החדשות בהר הבית,
הזמן של התפילה זה הזמן של שיא האגרסיביות. כן. וזה מה שכל כך עצוב בזה. שתפילה זה לא כוח לשלום, זה בסוף הופך לכוח למלחמה. אבל מבחינתך, איך יהיה בעתיד? אני מאוד מפחד שיהיה רע מאוד לפני שיהיה טוב. גם אני. את לא חושבת, גם את חושבת ככה. אנחנו כבר הרבה שנים מפחדים מהמלחמה הזאת, ויש לי הרגשה שהיא עכשיו בדלת. מה אתה חושב, מלחמה דתי? לא, אני חושב שהשתמשו בדת בתוך המלחמה, אבל המלחמה היא לא דת. אני לא מאמין שהמלחמה הזאת זה באמת הבדל בין הדתות, אפילו לא בין היהדות לאסלאם. זו מלחמה לאומית. איך לקרוא את זה? אני יודעת. זה... אולי זה סימן של אלוהים בשבילנו, כדי נתפלל יותר חזק ויותר אמיתי. איך אפשר להתפלל יותר אמיתי? אתם כל הזמן מתפללים אמיתי. איך אפשר עוד יותר אמיתי? זה מה שאני אמרתי לך. זה להתפלל עם אדם, עם החיים, עם ה... לא רק ב... אתה מבין. אלוהים אלי אתה אשחרך, צמע לך נפשי, קמע לך ושרי, בארץ יהיה ואייב בלי מים, כן בקדשו חזיתיך, לראות עוזיך וכבודיך, כי טוב חסדך מחיים, שפתי ישבחונך. אללויה, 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 לך כבוד אדוני, אללויה, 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 לך כבוד אדוני, אללויה, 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 לך כבוד אדוני. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם.